אומר רבי אליעזר פה בו, והכלל הגדול האלוהים הנה לידו. אני חיכיתי לך עם כיסא פה בבעיה הזאת. אני ישבתי, חיכיתי לך בסיבוב כמו שאומרים. וזה כלל גדול שלא יאשים ולא יתקוטט עם מי שגורם לו רעה בגופו וממונו. כי ייתן לליבו שכולם שלוחי דרחמנא. הכלל הגדול. לא יאשים, לא יתקוטט, לא יעשה ברוגזים. וידע, מי שגורם לו רעה בגופו או בממונו, גורם לו רעה. ודרס אותו, עשה אותו נכה. אל תקוטט איתו. אל תאשים אותו. אם הוא לא היה דורס אותך איתו טובע בבריכה, היית צמח. מזל שהוא דרס אותך, הלכה לך רק הרגל. לא יאשים אף אחד, לא יתקוטט מי שעושה לו רעה בגופו ובממונו. כולם שליחים שלי, אומר השם.